חודש כולם, ואיזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. סרטון ראשון לפסח, התחלנו. איך אני אוהבת את פסח ואיך אני אוהבת קינוחים ללא גלוטן שיכולים להתאים גם לאנשים שרגישים לגלוטן בכל ימות השנה. היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים גלידוניות עוגת גבינה פירורים ללא גלוטן וכמובן כשר לפסח. זה לא סרטון ממומן, אבל לפני שתשאלו אותי על הקמח, אז אני רוצה להראות לכם שאני משתמשת בקמח הזה שנקרא קמח כרגיל, הוא ללא גלוטן ואפשר למצוא אותו בסופרים. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. בקערת המיקסר נשים 225 גרם גבינת שמנת, אני השתמשתי בנפוליאון, אבל אפשר כל גבינת שמנת אחרת, 3 כפות אבקת סוכר וכפית מחית וניל, ונערבל עד שאבקת הסוכר נטמעת בגבינה. נוסיף 250 מיל שמנת מתוקה ושתי כפות פודינג וניל שהתפספסו לי בצילום, ונמשיך להקציף עד לקבלת תערובת סמיכה אבל לא יציבה. ככה יתקבל לכם מרקם מושלם של גלידה. אם אתם רוצים לשמור את זה במקרר, תצטרכו להקציף למרקם יציב. אני משתמשת ברינג ריבוע 18x18 עם ניילון נצמד, אין שום בעיה להשתמש גם בתבנית חד פעמית. מעבירה את תערובת הגבינה פנימה לתבנית, מיישרת מעט ומכניסה למקפיא לפחות ל-4 שעות עד שהתערובת קפואה לגמרי. לקרמבל, שליש כוס קמח כרגיל, שליש כוס אגוז או שקט טחון, אני השתמשתי באגוזי מלך, ורבע כוס אבקת סוכר עם 40 גרם חמאה קרה חתוכה לקוביות, ומתחילים לאבד בצורה כזאת עד לקבלת פירורים, מרקם חולי כזה. נעביר את התערובת לתבנית עם נייר אפייה, נשטח מעט ונכניס לתנור שחומה מראש ל-175 מעלות כ-7 דקות עד שזה משכים, לאחר האפייה נפורר את זה שוב. מוציאים את התבנית מהמקפיא ומסירים את הניילון נצמד, אני מחלצת בעזרת ברנר, אם השתמשתם בתבנית חד פעמית אתם יכולים פשוט לגזור אותה, הכי קל בעולם. אני משתמשת בסכין שטבלתי במים רותחים ומתחילה לחתוך בצורה כזו לקוביות. לאחר שחתכתי לקוביות אני מכניסה שוב למקפיא לחצי שעה. המסתי 200 גרם שוקולד לבן והוספתי 20 גרם חמת קקאו מומסת, אפשר להוסיף גם שתי כפות שמן. טובלים כל גלידונית, מנערים מעט ומוסיפים במהירות את הפירורים מלמעלה כדי שהשוקולד לא יתקשה. מעבירים לנייר אפייה ולמקפיא עד להגשה. וטאדאם! קינוח מושלם מושלם לפסח, הכי קל בעולם, ותראו גם איך זה נראה מבפנים. וואו! וואי וואי וואי, בא לי לטעום את זה כבר. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות איזה קינוח אתם הכי אוהבים לאכול בפסח. ונעבור לחלק האהוב עליי, למבחן הטעימה. וואו, וואו, החמצמצות של הגבינה, זה מושלם פה והפירורים, מי מרגיש בכלל שזה ללא גלוטן? חבר'ה, זה היסטרי, לכו להכין ושיהיה לכם חג שמח, ביי יוש.